עם בן דוד שלי. עומר, עף הכדור לשם. עומר, מה אתה עושה? עומר! עומר, רות! עומר, אתה משוגע. עשיתי לייב חדש. יש בו משהו. אתה משוגע. עשיתי לייב חדש. יש בו אתה משהו. משוגע. הוא עובר באדום! הוא עובר באדום! הוא עובר באדום האופנה הזה! חבר'ה! האופנה הזה עבר באדום! יש בו משהו. אחי, האופנה הזה עבר באדום, ראית? מה? ראית? נהג אופנה הזה עבר באדום! ראית? שמע! יו. אבל צילמתי את זה! הוא עבר באדום! הנהג אופנה עבר באדום! שיט, הנהג אופנה אשכרה עבר באדום! ים טומטם! הנהג אופנה עבר באדום! עומר, אתה ראית את זה? יו, אשכרה עבר באדום! אני אשכרה רצתי, כמעט דרסו אותי. רצתי לכדור, אני סוגה. תקשיבו, זה בשבילכם, נכון? זה בשבילכם לעשות לכם לייק. דרסתי. הוא כמעט מת בשבילכם. אתם תשימו לייק, תירשמו לערוץ, הוא כמעט מת בשבילכם. הוא כמעט מת בשבילכם. אחי, אבל הוא משוגע, הוא כמעט מת בשבילכם. רוצים לראות איך אני עולה לכביש לעשות ריקודים? עומר, לעלות על הכביש ולעשות ריקודים? אתה רוצה להגיד מתי יש ירוק? 6-7. בוא נעשה להם 6-7. יאללה. עכשיו תוריד כך. רגע, חכה. שעה. אוקיי, חבר'ה, בן אדם עכשיו עוד פעם, מישהו עבר באדום. חכו רגע. יו, הכדור, תביא גם את הכדור. רוץ, שם, מאוחר. תרקוד, תרקוד, מה זה? מה אתה הולך? הוא תפר לי. הוא מטרוף. 6, 7. אפשר מחייכת סליחה. אוקיי, זה אנחנו. משתגעים. אוקיי. תביא את הכדור. אני הולך לזרוק את הכדור. תביא את הטלפון. תצלם אותי. ראו אותי שעשיתי? מה שלך עושה? זה היה מכוער. רוצה לעשות עוד פעם?